לכם. גם היום כמו בכל יום אנחנו פותחים עם חזרה אחורה בזמן, והיום אנחנו מציינים 20 שנים לפטירתו של יהושע רוזין. הקרב של יהושע רוזין הוא סיפורו של ענף הכדורסל בישראל. זה 65 שנים, החל במגרשי החול בדרום תל אביב ועד להיכל הספורט ביד אליהו. אני מרגיש כוחות שאני רוצה לאמן. זה היה אחד הדברים שתמיד פעם אני רוצה ללמד. אני לא יכול לראות שחקן שעובר ועושה שגיאה ועושה שגיאה שנייה בלי שאני אתקן לו, בלי שאני לעמד אותו. זה לדעתי היה הכוח שלי. היה תתפקד שיש פה פיבוט, יש פה גובה, יש פה פליימקר, יש פה עושה עבודה שפועה פורוורד, ויש מגן, יש קלעי. זה קבוצה. קשוח, עקשן, לוקח ללב, תמיד שואג. אצל יהושע אלה תכונות המבטאות אהבה לשחקנים שלו, אהבה למשחק. כשאני באתי למכבי תל אביב ב-33, הייתי ילד בן 15-16, על המגרש הישן של מכבי תל אביב ברשי במרחוב מכבי העמידו שני עמודים ועלו, והיה שם משחקים כדורסל. במשחק בין הפועל חולון למכבי תל אביב גברה הנבחרת התל אביבית בתוצאה 74-46 וזכתה בגביע. ברגע שהתחלתי לחפש שחקנים, זאת אומרת, לא כולם היו נמוכים. אז שבאנו לאירופה היינו כמו גמדים. ואז הייתי הולך ברחובות ורואה שחקן ענק, בוא הנה ילד, בוא הנה. יהושע היה עובד שעות, ימים, שעות, ערבים, היה מתחיל אימון ב-8, היינו גומרים את האימון ב-12 בלילה. שאני הייתי צריך לשמור. הוא דחף. והוא דחף אותי וסחב אותי, זה לקח כמה שנים טובות, עד שהעסק יצא החוצה והתפתח מכדורסל כמו שצריך. אני יכול להגיד לך שגם היום שאני פוגש אותו והוא מהיר לי, אני מקבל את זה כמו מאבא, כי הוא האבא שלי לכדורסל. פרס ישראל בתחום הספורט ותרבות הגוף מוענק למר יהושע רוזין. רוזין הוא איש המגרש בכל רמ"ח איבריו, ולא בכדי זכה לקונצנזוס לאומי כמר כדורסל הישראלי. הערב בתוכנית, סגן נשיא בית המשפט המחוזי בירושלים לשעבר, השופט משה דרורי, ידבר איתנו על תוכנות הריגול שבשימוש המשטרה, על תיקי נתניהו ועל היועץ הפורש אביחי מנדלבליט. גל ברגר יספר לנו שגם ברשות הפלסטינית מתארגנת מחאה נגד יוקר המחיה, ושמואל רוזנר יסביר שאם יש סיבה טובה לקואליציה הזו להתפרק, חוק האזרחות הוא הסיבה הזו. עצם העניין, אנחנו מתחילים. שלום לסגן נשיא בית המשפט המחוזי בירושלים לשעבר, השופט משה דרורי. שלום וברכה. אתה עוקב עדיי אחרי מה שמתפרסם בימים האחרונים סביב סוגיית השימוש של המשטרה בתוכנות רוגלה כאלה ואחרות, גם סביב תיקי נתניהו, גם בכלל. מחשבות שלך סביב הפרסומים האלה? ראשית כל, יש חוק הפרטיות ויש חוק יסוד כבוד אדם וחירותו שאסור לפגוע בפרטיותו של אדם. בכל אופן, בחוק הפרטיות יש סעיף 19 שנאמר, שעוסק במודיעין ומודיעין של צבא, לא יישא באחריות על פי חוק זה על פגיעה שנעשתה באופן סביר במסגרת תפקידו או מילוי תפקידו. אנחנו צריכים לבדוק אם כל הפעולות האלה שנעשו היו חלק מהתפקיד של המשטרה לחקור את הפרשה. לפי מה שאני רואה... לא, מה זה חלק מהתפקיד? אני מניח, זה... בסוף המשטרה התכנסה כאן כדי לבצע חקירה, לא לצרכים פרטים. השאלה היא מה שהיא עשתה הוא בסדר או לא, לא? לא, לא, לא. קודם למה? קודם כל צריך לדעת אם יש עבירה ואחרי זה חוקרים. לאסוף מידע לצורך עתידי כדי שנוכל להעמיד מישהו לדין או למישהו לחקור אותו, זה יצירת מאגר שהוא בלתי חוקי. אתה צריך הסמכה מפורשת בחוק שמרשה למשטרה, כמו מסמך יצחקי וכל מיני דברים כאלה, לאסוף חומר על אנשים כאשר מראש לא ידוע לאיזה עבירות הם עשו. זה דבר חמור מאוד. מזה באה הבעיה של פגגוס. כי אנחנו לא בקיאים לגמרי, כי הכל עוד בתחילה והכל כרגע בבדיקה. אבל
נניח שמה שמתפרסם היום בינתיים הוא נכון, לאן זה צריך לקחת את האירוע הזה? זה צריך לקחת את האירוע לכמה מישורים. מישור ראשון זה האם המשטרה פעלה כדין. האם היא עשתה מאגר כדין, האם היא חקרה כדין, האם היא אספה מידע כדין, ואת זה צריך לבדוק אחרי זה האם נעשה שימוש במידע הזה לצורך חקירה של פילבר למשל. והיה ונעשה שימוש שלא כדין לפחות במובן כן. הזה שאין צו שופט שמאשר את זה, ולמרות זאת עשו את מה שעשו, שאבו לו את הטלפון. אני לא בטוח שצו שופט עוזר, אבל נעזוב, נו. כי מה? לא עוזר כי מה? כי חוק הזונות סתר מדבר על האזים מכאן ולהבא, ואי אפשר למצוא בתוך המחשב חומר של העבר. אז אתה אומר, גם צו של שופט לא יכול לרפא את מה שאולי נעשה שם. רק כמו שהיה בחבר'ה שעצרו אותם קודם, מבקשים את הרשות לפתוח את המחשב, או את הטלפון, ולבדוק אחריו. אבל פה יש תוכנה שנתה שנה קודם, שנתיים קודם. אז לכן אני שואל, מה... אנחנו שומעים תביעות וטענות, לעצור את ההליך, לבדוק אחורה. מה צריך לקרות עכשיו בהליך הזה? אז אמרתי, קודם מישור אחד זה לבדוק את מערכת המשטרה והפרקליטות, האם הם פעלו כדין. אם לא פעלו כדין, צריך להעמיד אותם לדין על זה. מי יעמיד אותם לדין, זה בעיה אחרת. מי יבדוק אותם? כרגע הבדיקה מתנהלת על ידי המשנה ליועץ המשפטי לממשלה. כמובן, זה לא רציני. אדם יכול לבדוק את עצמו, מה? מי? הרי היא עצמה פועלת בעניין הזה. מה היא בודקת את עצמה? אז מי צריך לבדוק? צריך גוף חיצוני. אם יש לממשלה אומץ, צריך להקים ועדת חקירה. אם יש לכנסת רוב, אז יקימו ועדת חקירה פרלמנטרית. אם הבדיקה הזאת יימשך, כן. למרות אותם כן. ניגודי עניינים שאתה כן. מצביע עליהם, לא תקבל את התוצאות שלהם? תתייחס אליהם כתוצאות עקומות? אין קשר בין התוצאות לבין המשפט של נתניהו. לא, נלך קודם כל על הבדיקה. כן. כרגע, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה מנהלת בדיקה. אתה אומר מה, מכיוון שהיא עוסקת בזה והם גם נגועים בעניין, אין טעם, אין ערך לבדיקה הזו? כל אדם אובייקטיבי מבין לבד שאם אדם בודק את עצמו, זה לא מספיק טוב. מה, אני צריך להיות, בשביל זה משפטן, להיות סגן נשיא בית משפט המחוזי, להבין את הדבר הזה. שמעתי בקשב רב שיחה מאוד מעניינת שניהלת בהסקט של גדי טאוב, שומר סף שמו. כן. וטענת שם טענה מעניינת שהיועץ המשפטי לממשלה, דיברת משם על אביחי מנדלבית, אבל אולי באופן רחב יותר, אולי גם קודמיו, תגיד אתה, השקיעו יותר מדי זמן, משאבים, אנרגיות, בנושא השחיתות השלטונית. כן. כי מה? אני אסביר. המשפט הפלילי נועד בעיקרו להגן על חירות האדם ועל חייו. קודם חייו. אז יש עבירת רצח, ויש עבירה של אונס, ויש עבירה של סמים שיכולה להיות להביא השלכות חמורות ביותר. חוץ מזה יש שחיתות שלטונית. השאלה מה הפרופורציה בין העבירות שהיועץ המשפטי לממשלה והמשטרה מקדישה לזה. עכשיו, היועץ המשפטי לממשלה הוא קובע את סדר העדיפויות. ברגע שהיועץ המשפטי לממשלה נמצא בביקורת של העיתונות, והעיתונות אומרת מתחת לסף הכרה או בצורה מפורשת, הקריטריון שלי להעריך את ההצלחה או אי ההצלחה של היועץ המשפטי לממשלה זה השחיתות השלטונית, אז הוא ממילא נותן עדיפות השחיתות השלטונית. כלומר, אתה אומר, מנדלבליט נדחף על ידי העיתונות לעסוק יותר בנושא של השחיתות שלטונית, אולי נתניהו, אולי בכלל? מה זה ברור בכלל? אני לא יודעת שאתה מדבר איתי כאילו שאתה באת מכדור הירח לכדור הארץ. השחיתות השלטונית, זה הדגל היה של עיתון הארץ ושלטון ידיעות אחרונות ושל כל הכתבים בערוץ 12, ערוץ 13, הם, מה שהם רצו זה רק עניין השחיתות השלטונית. אבל השחיתות שלטונית זה לא דבר רע. נכון, השאלה בפרופורציה. אם לעומת זאת יש 100 מקרי רצח בלתי מפוענחים במגזר הערבי ובכלל, ואם יש 100 או 200 או 300 איש שהולכים לאיבוד כל שנה ולא יודעים איפה הם נמצאים, ויש 100 או 200 או 500 מקרי אונס לא מפוענחים, אז זאת אומרת שלאישה לא בטוח ללכת ברחובות ולאדם לא בטוח ללכת... בגלל שמנדלבליט השקיע יותר בחקירת נתניהו? בגלל שמדינת ישראל יש לה משאבים מוגבלים. ברגע שאנחנו מחליטים להשקיע במשטרה יש 5,000 איש, 10,000 איש, לא חשוב, מספר כלשהו. אם מקדישים לחקירת נתניהו 100 חוקרים, באותו זמן 100 חוקרים לא יכולים לחקור את הרצח. אבל כאן תבוא הדעה הנגדית ותגיד לך, תראה, כשאני שודד אותך,
אז יש כאן עניין של שני אנשים, שלי, העבריין, שלך, הנשדד, יכול להיות של עוד חמישה אנשים שאני עלול לשדוד אותם, אם לא יעצרו אותי בזמן. רק שנייה אחת, רגע, אני אנסה להשלים את התזה. סליחה. כשמדובר על שחיתות שלטונית, זאת פגיעה בכל המדינה. זה אירוע רחב הרבה יותר. יכול להיות שברמת העבירה, הפרת אמונים, שבה אחד מהסעיפים שמואשם בהם נתניהו, היא סעיף קטן יותר מהשוד שאני שדדתי אותך. אבל ברמה של הפגיעה בחברה כולה, הפרת אמונים של ראש ממשלה היא קשה יותר. טוב, אז אני בדעה קצת שונה ממך. קודם כל, חובת המדינה לדאוג שאנשים יחיו. לכן, עבירות של רצח, יש להם עדיפות, ואחרי זה שעוד וכו'. אני אתן לך דוגמה, עיקרון, הכנסת מחוקקת חוקים, נכון? כאשר הכנסת מייצגת את הריבון, את העם, היא קובעת לכל עונש מהו עונש המקסימלי שלו. עובדה ששחיתות שלטונית, הפרת אמונים זה 3 שנות מאסר, ועבירה של... שוחד. לא, יש שוחד, 9 שנים, 10 שנים, ו7 שנים שנותן, אבל זה לא דומה לרצח, זה לא דומה לאונס, זה לא דומה לשוד. מה זאת אומרת? ברגע שהמחוקק מגלה דעתו, על ידי קביעת העונש המרבי, הוא מגלה דעתו מה יותר חשוב. ממנה עכשיו הממשלה לא את גלי בערב מיארה ליועצת משפטית לממשלה, אלא את משה דרורי. מסכים. מה אתה עושה אחרת? אני קובע סדרי עדיפויות, ואני אומר, חברים יקרים, כמה תיקי רצח כל יום מפוענחים, כך וכך לכוח אני מקצה. מגיעים אליך חומרים שקשורים לתיקי, מה שאנחנו מכירים היום כבר כאלף, 2000, ו-4,000. מה אתה עושה אחרת עם מה שעשה מנדלבליט? אני נותן לזה 3 חוקרים, 4 חוקרים לטפל בזה, ושאר החוקרים יטפלו במקרה רצח. זה הכל. אני לא מסכים 50 חוקרים ו-100 חוקרים, ואני לא מעוות את העניין של, כמו שעשו לניר חפץ, אני לא מדבר על שיטת החקירה, אני קודם כל מדבר על סדר העדיפות, כי זה הדבר הראשון שחשוב מדוע, בשמה ממנים יועץ משפטי לממשלה. הוא עומד בראש המערכת, הוא קובע מה סדרי העדיפויות. אם אתה מקבל את התזה שסדר העדיפויות הוא שחיתות שלטונית, עכשיו, אני מבין, יש עיתונאים שדוגלים בזה, גילת ועוד אחרים, שחושבים ששחיתות שלטונית זה מטרת המשטרה. והיה שם אדם משה מזרחי, וגם הוא חשב ככה, שעמד בראש אגף החקירות. אני חושב שמטרת המשטרה היא להגן על העם שיושב בציון. אדם רוצה איש הדרעי ראהו חיים בלאו, אם לא יהיה יותר העמדה לדין וה... פיצוח, מקרים של רצח ושוד, יהיה חמור מאוד. הנה, עכשיו דוגמה, עכשיו גילינו שפרויקט 512 עסקו באמת, הביאו מכל העולם, מארצות הברית, מברזיל, הביאו באמת מקרה אחד במיוחד, יש פה חבורת פשע, ועשו באמת כל הכבוד לפרקליטות בעניין הזה, אבל זה מקרה אחד מתוך מקרים. כשאתה שומע את האמירה, הפרקליטות הפרת תיקים לנתניהו, מה אתה חושב על האמירה הזו? אני כבר אמרתי כמה פעמים. הפרקליטות הייתה בדעה שהיא חושבת שהמצב המרכזי, התיק המרכזי, הוא השחיתות השלטונית. גם הפרקליטות חושבת ככה. והיא רואה את עצמה כסיירת מטכ"ל של השחיתות של המדינה שנאבק בשחיתות השלטונית. כמו שסיירת מטכ"ל עובדת בצבא, ולכן מותר לה לעשות את הכל, והיא לא שומעת לממצדיקים והיא משלימת ציוד, ככה סבורה הפרקליטות שלמען שחיתות שלטונית מותר הכל. עכשיו, זה לא רוע לב, זה בגלל שהיא משוכנעת שזה המטרה של הפרקליטות. היא אומר, יש לה סובייקטיביות בדעה שהיא הולכת לפי זה. עד כדי כך, אתן לך דוגמה שכולם התפלאו על זה. היועץ המשפטי לממשלה אמר שמר נתניהו פגע ב-DNA של המדינה, ב-DNA של העם היהודי. כן. כן. אז אנשים לא הבינו את זה. אני אומר שזה... מנדלבליט קיבל את התרבות הארגונית של הפרקליטות וחשב שזה באמת הדבר החשוב ביותר, והוא הציל את עם ישראל. ולכן אני חוזר ושואל, כשאתה שומע את הביטוי הזה, את האמירה הזו, הפרקליטות תפרה תיקים, תופרת תיקים או תפרה תיקים לנתניהו, אתה מתחבר לזה? אני לא בטוח שהמילה תפרה תיקים, אני לא ישבתי וראיתי 3 אנשים שהתייעצו ועשו יחד. אז תנסח את זה במילים שלך. העדיפות של השחיתות השלטונית והצורך להוכיח ששחיתות שלטונית, אנחנו נלחמים בשחיתות השלטונית, והידיעה שאנחנו מעל החוק, בגלל שאנחנו כמו סיירת מטכ"ל, הביאה לתוצאה הזאת.
השופט משה דרורי, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. גם בשטחי הרשות הפלסטינית, מחאה על יוקר המחיה, היום הייתה הפגנה גדולה בחברון, עוד מחאה של נהגי מסעיות גם בשכם, גם בבית לחם. בינתיים ברשתות החברתיות, קריאות של סוחרים ושל תושבים פלסטינים לחרם צרכנים, עקב ההתייקרויות. גל ברגי, ראש תחום פלסטינים, שלום. אהלן. מה זה, מעתיקים מאיתנו? סאי בריקת, אללה יחמו, היה נוהג לומר שכל פעם שמישהו מתעטש בתל אביב, ביריחו, עירו, מקבלים, חוטפים שפעת. אז תמיד יש את ההפריה ההדדית הזאת, ותמיד אנחנו רואים שהרבה מאוד דברים שקורים כאן אצלנו, אחרי זמן מאוד קצר מדלגים גם לשטחי הרשות הפלסטינית. צריך לזכור שאנחנו מדברים היום על יוקר המחיה, על עניין כלכלי, אז זה שיש קו ירוק דמיוני שמפריד בינינו לבינם, זה לא אומר שיוקר המחיה שגדל פה לא קופץ גם לשם, כיוון שהרבה מהמוצרים שנצרכים ברשות הפלסטינית, אלה מוצרים שמיובאים מכאן, מישראל, מה שעולה פה או לשם, גם הם מן הסתם מושפעים מכל המגמות העולמיות שמביאות לעליית המחירים. ואני רק אומר לך ככה במאמר מוסגר, 60% מהיבוא הפלסטיני, מה שהם מייבאים אליהם לשטחי הרשות, מגיע מכאן, מישראל. אז אם מישהו מעלה כאן את המחיר, המחיר קופץ גם שם. אבל אצלנו חלק מהתלונות הן הולכות ליצרנים וליבואנים, וחלק מהתלונות באות אל הממשלה, העליתם את החשמל, העליתם את הדלק, אל מי באים בטענות שם? אז יש גם כך וגם כך. נשמעות פחות יותר אותן הטענות, אבל הרבה מאוד טענות מטבע הדברים מופנות ישירות כלפי ראש הפירמידה, כלפי מי שעומד בראש הרשות הפלסטינית, או לפחות זה שמתחתיו. אני מדבר על אבו מאזן, הנשיא, או על ראש הממשלה הפלסטיני. לשם אנחנו רואים שהטענות האלה לגבי יוקר המחיה מופנות, והיום זה מביא את נהגי המסעיות, כיוון שגם הדלק התייקר. נהגי המסעיות, גם בחברון, וגם בשכם וגם בבית לחם, לצאת בכל מיני תהלוכות מחאה עם מסעיות שצופרות וחוסמות דרכים, ובמקומות מסוימים גם יש שביתת מסחר. בואו נראה איך זה נראה היום בחברון, באותה הפגנה גדולה שנהגי המסעיות ארגנו שם במחאה על יוקר המחיה בשטחים. מתנש! מתנש! محمود عباس ومحمد اشتي هم على راس الادم هم لا ياخذوا المسؤوليه هم سبب الارتفاع وسبب الضرائب وهم اللي يجب محاسبتهم وبطالب بلجنه فساد تتحاسب لجنه الفساد الموجوده عندنا وتحاسب السلطه الوطنيه الحراميه אתה רואה, מהר מאוד זה מתגלגל. הרשות. קודם כל זה הרשות. אתם אחראים, לא מעניין אותנו עכשיו מגמות עולמיות, זה התייקר, הקמח התייקר, אז זה חסר. אבו מאזן לא יכול להגיד להם, זה אנחנו מביאים את האוסם מישראל, זה מנכ״ל אוסם, דברו איתו. לא רק שהוא לא יכול להגיד להם, גם אין כל כך הרבה מי שישמע לזה. כיוון שכשזה מתפרץ החוצה, זה מתפרץ קודם כל, וזה מתחבר לכל העניינים של השחיתות ברשות הפלסטינית, הכל נהיה משמש אחד שלם, וזה יוצא ממש כראש חץ חזרה נגד הרשות. עכשיו, למה חברון? חברון באמת זה המקום שבו אנחנו רואים היום מאות של נהגי מסעיות שיוצאים להביא, הם מובילים ממש את המחאה הזו, שאמרתי, גם יש בשכם ובית לחם, אבל בחברון זה המסה, זה הלב, כיוון שחברון זאת בירת העסקים ברשות הפלסטינית של מה שנקרא אזור דרום הרשות הפלסטינית, אזור יהודה, היא בירת העסקים של הדרום, שם יש מעמד סוחרים איתן מאוד, הם קבוצה חזקה מאוד, הם הראשונים שתמיד מניפים את נס הדגל הכלכלי, כשיש איזו מחאה כלכלית שנוגעת לכיס, למשכורות, לכל עניין אחר, תמיד אתה תראה אותה מתפרצת קודם כל בחברון, והנה גם עכשיו אנחנו רואים שכל עניין התייקרות המחירים, כל יוקר המחיה, מתפרץ קודם כל בחברון. עכשיו, זה לא קורה רק בשטח. אנחנו היום רואים באמת את המסעיות שחוסמות צירים וכו' בכל מיני מקומות. זה קורה גם ברשתות החברתיות. ממש כמו תמונת ראי כאן אצלנו. אין שם תוכנית כמו הצינור עכשיו שלוקחת איזה מוצר ומפמפמת אותו חזק. אבל רשת יש גם להם. רשת חברתית יש, ויש בהחלט ביקורת שהיא ממוקדת. עכשיו אני יכול לומר לך, בתנובה הפלסטינית. תנובה הפלסטינית זה חברת ג'נדי. חברה שמייצרת שם את הגבינות, מוצרי החלב, ומשווקת אותו לפלסטינים, ועכשיו יש אנשים שאומרים, הם עושים פשוט השוואה ברשת החברתית בין מוצרי תנובה שנמכרים, תנובה אמיתית שלנו, שנמכרים שם בשטחים, לבין המוצרים של ג'נדי הפלסטינית, שפתאום הם רואים, עלו במחיר ונהיו שווים במחיר לאלה של תנובה, ובוא תראה איך הם מבטאים את המרמור הזה שלהם ברשת החברתית. אבא שמנת ישראלי. وهذا شمانه الجنيدي هذا صار شكلنا نص وهذا صار شكلنا نص 170 غرام تاع الجنيدي وتاع الاسرائيلي 200 غرام شوف عليك
هذا الاسرائيلي وهذا المنتج الوطني تاعنا اللي بقول لك ادعم المنتج الوطني. ما هي اجانا جنيديه وروحنا، بدناش بضوءه، كل واحد بيرفع سعر يا عمي بدناش اشي منه. الله يسهل عليك، لما تراجعوا الاسعار طبيعيه بنرجع نشتري بضوءه. כן, הרשות, הרשות מוטרדת מזה? תשמע, הם לא אוהבים לראות את המראות האלה. הרי בסוף החשש שמקנן בהם זה שהדבר הזה איכשהו יגיע לפתחם ויתהפך עליהם, ואם זה יתרחב, זה עדיין לא צוואר מספיק נפח, אבל אם זה יתרחב, זה יכול גם בסופו של דבר להרער שם את, את המציאות, כי המצב הכלכלי שם הוא גם ככה לא בשמיים. זה לא נגמר רק במוצרי החלב של חברת ג'נדי הפלסטינית. יש שם סוחרים שמעלים לטיק טוק ולרשתות אחרות גם סרטונים על קוקה קולה וחברת השתייה התוססת הפלסטינית שנקראת קאפי. אנחנו מכירים את זה, יצא לשתות מזה לא מעט, חברה טובה מאוד, אבל גם שם עושים השוואה בין מחירי הקולה לקאפי כחלק מהמחאה הזאת עכשיו נגד יוקר המחיה. קוקה קולה ליטר صارت علينا 25 بدل 16 الكابي علينا ب 20 صارت علينا 32 علينا احنا اليوم اول يوم الارتفاع بالشركه، فطبعا الشركه ما باعوش ولا كرتونه ولا تاجر كبير يشتري على السعر الجديد. بلال شو رايك؟ لازم نقاطعهم يا اخوي احمد، لازم نقاطعهم، يجب مقاطعتهم، لازم نشتري على السعر القديم، غير هيك ما ينفعش هذا الكلام. אז אתה רואה מחאה, קודם כל גם שם, זה קיים גם שם, המצב שם, אנשים, זה מקשה להם על החיים, יוקר המחיה. אני מזכיר שממוצע המשכורת ברשות הפלסטינית הוא משהו כמו 2,400 שקל בחודש. אנשים, יש אנשים שמקבלים גם הרבה פחות. רק עכשיו הודיעה הרשות הפלסטינית שהחל מהחודש היא משלמת רק 80% משכורת לפקידיה, כך שהמצב הזה מעיק על הרבה מאוד אנשים. ובמילה האחרונה רק להגיד לך על עזה, עזה מסתכלת טוב טוב על מה שקורה עכשיו בגדה, מחשש שזה ידלג גם לשם, לרצועת עזה, ויופנה נגד ממשל חמאס. יכול מאוד להיות שזאת הסיבה שמוכרי הבגדים ברצועת עזה הודיעו היום על הורדת מחירים דרסטית, כדי למנוע, מה שנקרא, להקדים תרופה למכה. קל ברגר, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה אחריה, יהיה פה שמואל רוזנר עם חוק האזרחות. כבר חוזרים. הערב בפגישה שרת הפנים איילת שקד. נדבר על הרגע שבו החליטה להיכנס שם לממשלה, וגם על יצחק שמיר, מרגרט תאצ'ר ומשהו על נתניהו. תלוי בך. הערב. שיהיה שתבוא, אמיר. קשת לא במצב טוב. רובי, אני בטוח שאת מגזימה, ואני מבטיח לך שאנחנו לא נכנס עליך, את יכולה לספר. אני רק רציתי לעזור לך. שעת אפס. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. קיבלת תוצאות במבחנים שעשית? קיבלתי אפס במתמטיקה, לא למדתי. ניסיתי לעשות שליפים. הייתי בטוחה שהלכתי הכי טוב בעולם, שאני מלכת השליפים. יודעת מה זה אומר? זה אומר שאת צריכה ללמוד ולא לעשות שליפים. זה תמיד מלחיץ, את אף פעם לא מצליחה, ושנית זה פשוט לשקר ולרמות. תושיבי את עצמך לטוסיק שלך, סליחה על הביטוי, ותלמדי. או, אימא. מה קשה בללמוד? אימא, אני לא רוצה שילמדו אותי משוואות, אני צריכה שילמדו אותי לקבל את האחר. אני צריכה שילמדו אותי איך לנהל דו-שיח עם אנשים שלא תמיד מסכימים עם הדעה שלי. אני צריכה שילמדו אותי איך להתקדם בחיים בצורה נורמלית. אני צריכה שילמדו אותי כל כך הרבה דברים. פיננסים, חינוך פיננסי. כן, אין לי מושג מה זה פיננסי, אבל כן. משפחה בהסעה. מחר, אחרי שעת אפס. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. ובכן רבותיי, אומרים מזרן. אמרו מזרן גום אוויר כפר סבא. שכירים, עצמאים, בעלי עסק, הכירו את חבילת הצעדים של משרד האוצר שתסייע לכם בגל החמישי. מימון ימי בידוד לשכירים ולעצמאים. קרן הלוואות בערבות המדינה ממשיכה לפעול בתנאים משופרים. יינתנו הקלות במועדי התשלום לרשות המיסים, ובעלי עסקים הנדרשים להחזרי מענקים יוכלו לפרוס אותם עד ליוני השנה. יוענקו חבילות סיוע לענפי התרבות והתיירות, ופיצוי לבתי המלון ולמורי הדרך. למידע נוסף ולעדכונים שוטפים על המתווה, ייכנסו לאתר משרד האוצר. זה שווה לכם. שמואל רוזנר, שלום. שלום, ערב טוב. אתה סבור שחוק האזרחות הוא לא עוד ויכוח על עתיד הקואליציה, אלא הוא הדבר עצמו. תראה, נתחיל בזה שאני אומר שאני מקווה שהממשלה לא תתפרק בגלל החוק. אני מקווה שהממשלה לא תתפרק בכלל, משום שאני חושב שמגיעה לנו איזה
עונה של יציבות. אבל אם הממשלה תתפרק בגלל חוק האזרחות, אני ארגיש שהתפרקה על משהו ששווה לפרק בשביל הממשלה. כי מה חוק האזרחות יותר מאלף ויכוחים אחרים? יש הרבה מאוד עניינים שעליהם מתקוטטים בקואליציה או מפרקים ממשלות או מאיימים לפרק ממשלות שהם עניינים טכניים במהותם ולא במיוחד חשובים. עוד קרוון במקום כזה או אחר, עוד חיבור לחשמל באוהל כזה או אחר, כל מיני דברים מהסוג הזה. לא נראים לי דברים מאוד חשובים. חוק האזרחות נוגע ביסודות של האתוס הציוני. בשאלה בעצם האם אנחנו מקבלים את האפשרות שמדינת ישראל תהיה מדינה יהודית, ואני יודע שתומכי חוק האזרחות נאחזים כל הזמן בנימוקים הביטחוניים כדי להעביר את הדבר הזה. שאלה היו הנימוקים של המדינה כל השנים בבגץ. נכון, נכון. שגם שופטי בגץ וגם המדינה ידעו שזה בלוף וזה לא הסיפור האמיתי. זה נוח לכולם. פרופ' רות גביזון עליה השלום כבר אמרה בזמנו, זה נימוק שהוא נוח, אבל הוא נימוק מזיק משום שהוא מסתיר את האמת. האמת היא שחוק האזרחות נועד כדי להבטיח רוב יהודי יציב במדינת ישראל, וכאשר מפלגות באות ואומרות אנחנו בחוק הזה לא יכולות לתמוך משום שהוא חוק גזעני, בעצם הן מגדירות במידה מסוימת את היסוד של האתוס הציוני כיסוד גזעני, וזה דבר ששווה לפרק עליו ממשלה. ולכן אתה אומר, זה העניין שהוא זה. אני אקח אותך להרבה מקרים אחרים שגם הם יכולים ללכת אל המקום הזה. גם סיפור הנטיעות בנגב בא לאותו מקום. גם דיברת על עוד קרוון, פחות קרוון. גם זה, גם התיישבות היא חלק מהעסק הזה, וחוק החשמל הוא חלק מהעסק הזה, וכן יקימו או לא יקימו יישובים בנגב, אגב, גם בדואים, גם יהודים. גם הם חלק מהסיפור הזה. נכון, ברקע של כל חוק יש עניין אידיאולוגי, אבל יש הרבה מאוד חוקים שבהם אתה יכול להגיד, בסדר, אז נגיע להסדר, אז לא יהיה הקרוון הזה, אז יהיה הקרוון ההוא, אז לא יהיו הנטיות בחלקה הזאת, אז נזיז את הנטיות לחלקה. חוק האזרחות הוא הדבר עצמו, או שהוא קיים או שהוא לא קיים. אין פה כל כך מקום לפשרות. אפשר להגיד, נעשה אלף יוצאי דופן, אבל בעצם ההחלטה להעביר את חוק האזרחות היא החלטה מאוד חשובה. אני חשבתי בזמנו, כאשר הליכוד החליט לשחק פוליטיקה עם החוק הזה, שזו החלטה בעייתית מהסיבה הזאת. כלומר, אני לא בטוח שזה נכון לליכוד להעמיד את הקואליציה במבחן, דווקא כאשר נוגעים ממש בליבת העיקרון הציוני. אני חושב שכאשר מרץ כעת עושה את הדבר המקביל מהצד של הקואליציה, שוב, זו החלטה שהיא החלטה עקרונית, אני מכבד את ההחלטה העקרונית של מרץ, אבל אני מזכיר שזה לא מקרה שמרץ יושבת יותר מ-20 שנה מחוץ לקואליציה. אבל יכול להיות, מואל, שאתה כבר פספסת מזמן, אתה עוד רודף אחרי משהו שכבר מזמן לא קיים גם אצל נפתלי בנט, כי כשנפתלי בנט אמר לפני הבחירות, הוא ואילת שקד ומתן כהנא וכולם, אנחנו לא נשב עם רע"מ, אנחנו לא נשב עם מרץ, אנחנו לא נשב עם מפלגת העבודה, על זה הם דיברו, הם השתיתו את הפסילה הזו על העניין הציוני. ככה הייתה, לפחות לשיטתם. נכון, נכון, והם הלכו לפשרה והם הלכו לממשלה הזאת, ולכן אני אומר, עכשיו הממשלה הזאת הגיעה לרגע המבחן האמיתי שלה באיזשהו אופן, כי היה ברור לגמרי שכאשר בנט אומר, אני לא אשב עם מרץ, על סוג כזה של חוקים הוא מדבר. זה לא שהוא לא יכול לשבת עם מרץ בגלל יוקר המחיה או בגלל ויכוחים כאלה ואחרים על השאלה אם היועץ המשפטי כן או לא יפצלו את הסמכויות שלו. אלה דברים שאפשר להתפשר עליהם. חוק האזרחות הוא המקום שעליו אי אפשר להתפשר. אני רואה שבנט ושקד כרגע לפחות מאותתים שהם לא מוכנים להתפשר. אם מרץ גם היא תתעקש שלא להתפשר, ואם בגלל זה תתפרק הממשלה, אני אומר, שוב, אני לא בעד שהיא תתפרק, אבל לפחות זה הדבר עצמו. שמואל רוזנר, תודה לך. בשמחה. אנחנו סיימנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר, באותה השעה, עכשיו העולם היום עם מואב ורדי. שלום מואב.